תרגישו כשתדעו לשווק באופן עצמאי את העסק שלכם? איך תרגישו כשתקומו בבוקר ותדעו איזה פעולות שיווקיות אתם הולכים לעשות היום כדי להביא לקוחות הלכה למעשה לתוך העסק שלכם? איך תרגישו כשתדעו לבנות תוכנית שיווקית, גם למה שאתם משווקים היום וגם למוצרים עתידיים שלכם? אנחנו רוצים להזמין אתכם לסדנה. סדנה בת 10 מפגשים של 3 שעות עם התכנים הכי חשובים לשיווק באינטרנט היום. בסדנה אנחנו הולכים ללמוד גם על פייסבוק, גם על גוגל, גם על יוטיוב ועל עוד הרבה דברים אחרים. ואת כל זה נעביר לכם בחומר הכי חשוב ובגובה העיניים, בצורה שגם אם אתם לא בעלי מקצוע בתחום השיווק, תדעו איך ליישם אותם. אז מי אנחנו? סיוון בן שמעון, בעלת עסק קטן, עובדת מזה שנים עם בעלי עסקים קטנים, מנחת של קבוצות נטוורקינג, ועובדת עם פורום אומנים מקומי שעושה הרבה פעילויות מקומיות בתחום המכירת אומנות. רמי בוכניק, מומחה לשיווק באינטרנט, מנחה סדנאות ומאמן עסקי. שנינו ביחד נעביר לכם את התכנים בגובה העיניים, כך שתוכלו לממש אותם מיד ותוך כדי הסדנה. אז לשמוע את כל הפרטים ולראות מה אנחנו מציעים לכם, גללו למטה. נשתמע בסדנה. להתראות בינתיים.